ואלטמן משום מה לא מוציא את המסירה, הוא רוצה לעשות את זה לבד, עכשיו הוא יכול למסור, כי אם הוא ימסור עכשיו לא יהיה נבדל, ואלטמן מקפיץ מעל השוער וכובש! הפועל תל אביב בפלייאוף העליון! שרי, הנה המסירה לאצילי, הנה המהפך! מנסה להיכנס לבד, לוקח את הבעיטה, עכשיו תסיפה! לא מצליח! ורמוט, הראש עודף! והכדור ברשת! הכדור בפנים! 2-1 מהפועל תל אביב! מקבל את הכדור ושולח קדימה את אצילי. אופואדו לבד.